היי, אני איתי מלגו סטור ואני נרגש לספר לכם שסוף סוף זה קורה. יצאנו לדרך עם הלגו VIP קלאב החדש שלנו, שבו המשחק מתגמל מתמיד. זה לא עוד מועדון לקוחות, זו קהילה אמיתית של אנשים שחיים ונושמים לגו. תצטרפו לבית של אוהבי לגו בישראל ותתחילו ליהנות מהמון הטבות בלעדיות. רק חברי לגו ו-IP קלאב יכולים ליהנות מצבירת נקודות בכל קנייה, בכל החנויות שלנו. מקבלים גישה מוקדמת לפני כולם ורוכשים ראשונים את הדגמים החדשים. מתנות, מבצעים והטבות במיוחד לחברי לגו VIP קלאב. מעכשיו אפשר לחגוג ביחד מבצעים ומתנות בלעדיות ברכישה. ובמיוחד בשבילכם, הטבת יום הולדת מיוחדת. מזל טוב! וזה לא הכל. קחו חלק באירועי הבנייה הבלעדיים שלנו. מהשקות, אירועי בנייה ועד תערוכות. הקהילה שלנו נהנית יותר ביחד. הצטרפו גם אתם לבית של אוהבי לגו בישראל. ותתחילו ליהנות מעולם של חוויות לגו, שבו המשחק מתגמל מתמיד.